ברוכות וברוכים הבאים uh, למקום בשולחן, הפודקאסט של שדולת האנשים וב... בהזדמנות הזו אנחנו רוצות לשאול שאלה אחת מאוד פשוטה, שאלה שאותי מאוד מטרידה כבר מאז השבעה באוקטובר, כי אנחנו רואות את האנשים בשדה הקרב ובבתי החולים וגיבורות גדולות גם בשטח, גם בשבעה באוקטובר, גם אחר כך, אבל כשמגיעים לשולחן מקבלי ההחלטות הן פשוט לא נמצאות שם, ומהשבעה באוקטובר אנחנו בעצם מתנהלות בתוך מלחמה של 51% מהאוכלוסייה אין בכלל יכולת להשפיע. על מה שקורה, והשאלה שמסקרנת ומטרידה ואיתה אנחנו רוצים להתמודד עכשיו זו השאלה מה היה קורה אם באמת היו שם נשים סביב השולחן, איך זה היה משפיע על קבלת ההחלטות, איך זה היה משפיע על הדיון של היום שאחרי, איך זה היה משפיע על המשא ומתן אם בכלל של החטופים, ואיך זה היה משפיע על המציאות שתהיה פה קדימה עוד הרבה שנים אחרי החודשים הקשים האלה, ואנחנו איתך היום דוקטור יעל אדמי, שלום לך, את דוקטור לפילוסופיה ומהנדסת תוכנה, אבל בעצם את מוכרת לכולנו בתור מי ששנים מובילה את הדגל הזה של שלום ודו-קיום, את הקמת את נשים עושות שלום, וממש לאחרונה, בימים האחרונים, קיבלת את התואר הבאמת מאוד מרשים, נבחרת לאחת מ-12 הנשים המשפיעות במגזין טיים. אז קודם כל ברכות. תודה. איך, איך השבעה באוקטובר באמת תופס אותך? אז קודם כל, אני בין המקימות של נשים עושות שלום. שזה כמובן תכונה מאוד נשים, נשית מיד לעדכן שאת לא שם וזה, לבד. וזה ככה, כי אנחנו מבינות שזה לא עובד לבד. מה קרה לך? קחי אותי ליום לי הזה של שבעה באוקטובר, כשאת רואה בעצם את ההפך המוחלט מכל מפעל חייך. אני אגיד שכדי להבין את עומק התהום שהיינו בה, כדאי להגיד שבארבעה באוקטובר, יום רביעי של אותו שבוע, קיימנו אירוע שעבדנו עליו כולנו יום ולילה חצי שנה שהיו בו מאות נשים פלסטיניות מאות נשים ישראליות והמון המון נשים מכל העולם שבאו לתמוך בנו בקריאה הכל כך אנושית אמהית צריכים לסיים את הסכסוך הזה צריכים וזה דחוף ואם לא זו פצצת זמן שתתקתק ותתפוצץ זה מה שאמרנו בארבעה באוקטובר ויביאן סילבר הייתה איתנו שם לילך, אורית, מבארי, כולם כבר לא איתנו. נרצחו בשבעה באוקטובר. נרצחו בשבעה دוויין, באוקטובר. ביביאן הייתה שותפה שלך נכון, לדרך. נכון, מהיום הראשון. לא היה בשבעה באוקטובר איזה רגע של מחשבה, או אחרי שהבנת שביביאן לקח זמן, אבל אחרי שהבנת שביביאן אה, אה, כבר לא איתנו, שאמרת, רגע, אולי, אולי, אולי יש פה איזה משהו שלא הבנו? אולי היינו, היינו תמימות? אני אגיד לך מה כתבתי לביביאן כשהתברר שהיא כבר לא איתנו. שרק נבהיר, היא נרצחה. היא נרצחה. ב-7 באוקטובר, על ידי מחבלי אנוח'בה. כן, בה. כן. כתבתי, וזה גם מה שאמרתי לעצמי, המצב כל כך נורא, כל כך קשה, אנחנו כולנו לא האמנו שיכול להיות כל כך נורא. כשאמרנו זה יהיה רע, לא האמנו כמה זה יכול להיות רע. אבל אם יש משהו קטן שאפשר לי לנשום, זה הידיעה שעשינו. כל מה שאנחנו יכולות כדי למנוע, כדי להתריע, כדי לזעוק את זעקת האימהות. ואני מתפללת, וזה גם מה שכתבתי לה, אני מתפללת שברגעי אימה, האיסורים ההם, היה לה אולי זיק קטן מההבנה שהיא עשתה כל מה שהיא יכולה. וזה שאלת לגבי השבעה באוקטובר. אז קודם כל, זה נתן לי טיפה כוח. והדבר השני שקרה, מיד בצהריים, זה שכתבה לי רים, רים חג'אג'רה, שהייתה לי הזכות ל... לי... יחד איתה ברשימה של נשות השמש, ממש. היא שותפה שלך ברשימה. ב-7 באוקטובר, כתבה לי, זה כל כך נורא, כל כך תכננו אחרי ארבעה באוקטובר להמשיך באומץ יותר. היא אמרה לי, זה כל כך נורא, אנחנו חייבות עכשיו יותר חזק <בסדר> להמשיך, <בסדר> והשותפות האימהית הזאת, משני הצדדים, נתנה לי את היכולת, עדיין נותנת לי, להבין שאנחנו, הקול של האימהות, של הנשים משני הצדדים, זה התפקיד המרכזי שלנו בתוך הסבל הבלתי נתפס שכולנו חווים עכשיו. את יודעת אבל עדה שגיא שהייתה חטופה בעזה וחזרה, אמרה שזה גרם לה, הישיבה שם בשבי חמאס, בגיהנום הזה, וכל מה שקרה מסביב, העובדה שהקהילה שלה, אחד מכל הארבע בניר רוז בעצם, לא איתנו, או נחטף לעזה, גרמה לה למחשבה מחודשת, שאולי כל מה שהיא האמינה בו, בדיוקיום הזה, באמת בהגעה מהזווית של האימהות, מהאימהות שרוצות חיים ולא רוצות מלחמה, כנראה לא מתאים לאזור הזה. קודם כל יש קולות רבים כאלה, וזה באמת אתגר אדיר. הסיטואציה, יש לנו הרבה חברות מהעוטף, אנחנו מעורבות, תומכות, ושומעות קולות מאוד מאוד מיואשים, מאוד מאוד קשים. אני מאמינה שמה שאנחנו חווים בימים האלה הוא התמונה הכל כך קשה של מה שקורה כשלא מצליחים להגיע להסכמים, כשלא מצליחים למצוא את הדרך לחיות יחד. ואני בוודאי בוודאי מחבקת ומנסה לתמוך ככל האפשר בכל מי שמרגיש שאולי זה כבר אי אפשר, אולי זה... אולי לא הזמן, אנחנו בתחושה שההפך, שמה שקרס זה החלום שאפשר לנהל, שאפשר לצמצם, שאפשר להתעלם מהאש הבוערת פה לידינו, ושאפשר להמשיך ולהתנהל בתוך תקווה שהם יורתעו ושיסתדרו ומשהו יקרה, ומה שקרה זה עכשיו כולם לצערי מבינים שאי אפשר להמשיך יום אחד בלי להבין שיש פה עוד אנשים שחיים לידינו ושאנחנו חייבים, חייבים, וזה דחוף כל כך, למצוא את הדרך לחיות יחד. יש אומרת, אנשים מכל הכיוונים שרוצים לתמוך בנו בזה. את אומרת כולם מבינים, ונדמה לי שאם מסתכלים על הציבור וגם על מנהיגים שמובילים אותנו וגם על מקבלי ההחלטות, ההבנה היא... ממש בכיוון ההפוך היום עם שלום עוד היה מוצר נדיר ומילה שכמעט לא משתמשים בה לפני השבעה באוקטובר אז עכשיו עוד פחות זה ההבנה היא שהנה ההוכחה שאין מקום לדו-קיום הנה הוכחה שאין אה, מקום ל, ל... איך אני אגיד את זה? זה מה אני שומעת גם מאנשים כאילו למחשבה כזאת מודרנית או, או נשית או מכילה שאומרת אנחנו נעשה פה שלום קומביה נראה טבע אדם זה יכול להיות נהדר זה פשוט לא מתאים לשכונה אני, טוב שאת שואלת, כי אני, חשוב לי לחדד. השיח שעכשיו בעיניי נמצא, לא מספיק, אבל בהרבה מאוד מקומות, על היום שאחרי. הדרישה לאופק מדיני. ההבנה שרק בכוח אנחנו לא יכולים לדאוג לביטחון של הילדים שלנו. שחייבת להיות גם זרוע מדינית. שאנחנו חייבים, תראו מה היה רק <laughs> בלילה, לפני יומיים. ההבנה התקפה שאנחנו יחד, התקיפה איראן לעבר כן, ישראל. כן, כשירדן... כשארצות הברית, כשבריטניה איתנו, יש לנו, הדבר הנורא הזה שאנחנו חווים אותו עכשיו, מצד אחד נתן אור נורא לכוחות הקיצוניים כדי להבין לאיזה מפלצתיות אפשר להגיע, מצד שני זה מאפשר חיבור עמוק של שותפות עמוקה. עם האנשים המתונים, האנשים שמבינים שהכוחות האלה חייבים יחד, יחד, לרסן אותם ולחזק ול קולות מתונים, כי זה התהליך שקרה לנו. אז בעצם את מדברת על תחושת תסכול שרק התעצמה אחרי השבעה באוקטובר? בוודאי, זה, אני קוראת לזה אפילו יותר זעם. אנחנו זעקנו, עשינו כל שביכולתנו, בכל מקום, בכל פינה, והקול שלנו לא נשמע. אני אגיד יותר מזה, המקום שבאופן אישי הכי קשה להתגבר עליו, זה לא להגיד, אמרנו לכם, אמרנו לכם, כי זה כל כך, אנחנו ישבנו סביב הקבר של ויויאן, עוד רגע, ופשוט הקשבנו לדברים שהיא אמרה. היא אמרה, מפקירים אותנו, אנחנו בעוטף, איך אפשר להמשיך ולהתנהל פה בלי שמוצאים פתרון שלם וגדול למצב? ואנחנו יושבים סביב הקבר שלה. את אומרת, זעם על זה שלא מקשיבים לכם. לא מקשיבים לכם על תסכול וזעם שלא מקשיבים לכם. לא מקשיבים לכם כי זה לכן? כי זה הנשים שמשמיעות את הקול הזה? זו שאלה קשה, אין לי תשובה. אני יכולה להגיד מחשבות שיש לי בהקשר הזה. את שאלת את עצמך את השאלה לא הזאת? בוודאי, בוודאי, בוודאי. אנחנו הקמנו את התנועה, כי חשבנו שיש תפקיד משמעותי לנשים. בתוך השיח הזה, נשים כאימהות שרואות את הרב-מימדיות של החיים, רואות את הכוח שיש להסכמים, רואות שבניצחון לא מתקדמים, אלא חייבים למצוא איזושהי דרך לחיות יחד, גם אם היא קשה, מאתגרת ומורכבת. זו, זה הרציונל של העשייה שלנו. אבל כשאני מנסה אולי לחפור טיפה יותר לעומק, אני חושבת שיש איזשהו מימד, ושמעתי את זה מגברים, אז אני מרשה לעצמי לצטט, של היוהרה הגברית. היוהרה הגברית, אפילו אמרו לי, כל דור צריך את ה-73 שלו. את הדבר הזה שפתאום בוקס בבטן, כדי לראות שאנחנו לא יכולים, עם כוח, להשיג את מה שאנחנו רוצים פה. ואני חושבת שיש מימד, אני לא יודעת אם הוא... בוודאי מאפיין, בוודאי לא את כל הנשים, אבל משהו, באנו בנשים שבא ממקום יותר קשוב, פחות דורש להוריד ידיים ויותר מחפש פתרונות. יכול להיות שזה התורשה, יכול להיות שזה הסביבה, כי אמאות, שמצאנו, מחפשות כל הזמן פתרונות. אבל אני אתן לך דוגמה, כי... אתם קיימים כבר כמה שנים? עשר שנים. עשר שנים. ואת פעילת שלום בעצם מגיל 12, נכון? מאז שעמדת על הקבר של אחיך זכרו לברכה שנפל במלחמת ההתשה, והבטחת להורים שלך שני דברים: שתעשי הרבה ילדים, ושתהיי פעילת שלום. זאת אומרת, זאת מחויבות עמוקה שלך. אבל בסוף נניח אני פותחת את האולפנים, וזה גם אומר משהו עלינו, והם מלאים בגנרלים בדימוס, אבל הם לא מלאים בנשים ש... שפעילות לשלום. זאת אומרת, בסוף היכולת להשמיע את הקול בסביבה הזאת במצב חירום, לא הצלחתם לפרוץ את העניין הזה ולא הצלחתם לשבת סביב השולחן. למה? כי באתם מהזווית הנשית או כי לא רוצים להקשיב? איך את מצליחה להסביר לך את הדבר הזה? אחרי מסע כל כך ארוך עם מחויבות כזאת עמוקה, כשבעולם כן רואים את זה. הנה, קיבלנו הוכחה כל כך משמעותית שאת אחת מ-12 הנשים המשפיעות של המגזין טיימים, זה לא נתון פה לספק. כן. אני אגיד ככה. האמת שיש משהו כואב נורא בהבנה הזאת שרק מתוך הכאב, מתוך הדבר הנורא שאנחנו עוברות ועוברים עכשיו, יש תקווה לשינוי. זה קשה לקבל את זה, אני מאמינה בכל ליבי, כמו שהיה אחרי מלחמת יום כיפור, למרות שבששת הימים הציעו לנו הצעות ולא קיבלנו ולא שמענו. ומלחמת התשע"ו ויום כיפור, רק ארבע שנים אחרי יום כיפור הצלחנו להבין שעדיף שלום. אני מאמינה ומקווה. ההצעה הסעודית כבר יותר מ-20 שנה, לא דנו בה אפילו. לא, ועכשיו... את, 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 את הולך, אני רוצה... זה, זה מה שמטריד אותי. מטריד אותי למה הקול הזה לא נשמע. ואני מנסה לשאול אותך, אה, אולי בדיעבד, דווקא לצערנו כן אבל דווקא ההתעקשות הזאת לדבר על נשים למען שלום ולעשות מזה משהו של נשים ומשהו שמדבר על אימהות. אולי זה פשוט במציאות הנוכחית לא מאפשר להשמיע את הכל. מיד אומרים טוב אלה הנשים ואלה האימהות, ואלה לא מתאימות לסביבה הכוחנית שבה אנחנו גרות כלומר מבחינה אסטרטגית אני שואלת אותך אם יש לך איזה שהם מחשבות לגבי המסע שעשית, המחויבות שעשית, והעובדה שבסוף זה לא נמצא ליד שולחן מקבלי ההחלטות. לא הקול הזה ולא הנוכחות שלכם. את שואלת שאלות קשות וטובות. אני אגיד לך מה שמתעורר בי מהשאלה שלך. קודם כל, אמונה עמוקה שיש מקום לנשים ויש מקום לאמהות. לא, ואני... הם... זה... זה... בזה אנחנו מסכימות, רגע, אבל מסע לא, להבין איך אומרת... אנחנו יכולות לגרום לזה ש... שזה יישמע? כן. והאם... האם אולי, שזה גם יכולה להיות מסקנה, שבחברה הישראלית הנוכחית, בטח שהיא הולכת יותר ויותר לכיוון המיליטנטי והכוחני, דרך הכניסה היא לנסות ולדבר כן. בשפה שלהם, נניח אם הייתם מוסיפות אנשים למען שלום, כן. ולא נשים כולי... זה נושא שמלווה אותנו כל הזמן. אני כרגע, בתחושה שלי, קודם כל, ההבנה שיש מקום, יש מקום לקול המסוים הזה שאנחנו משמיעות וצריכים להמשיך ולהיאבק כדי שהוא יהיה נוכח. את פוגשת מקבלי הרגע, ההחלטות? אנחנו עשינו דברים גדולים ויפים בתוך הכנסת. לך? עוד רגע, אני רק רוצה להגיד שבנוסף, אנחנו עוסקות יום ולילה בשיתופי פעולה כדי להרחיב את הקול הזה כדי שיהיה בו גוונים. שונים, כדי שהוא ייכנס יותר לערוצים שחייבים להגיע אליהם. ומקבלי החלטות, בעת הזו בעיניי המצב הרבה הרבה יותר קשה, אבל אנחנו לא מוותרות, ומוצאות את הפרטנרים ואת הפרטנריות בתוך הכנסת, שמדברים את השפה שלנו. את יודעת, כי אני באמת חושבת גם על עצמנו, אני אומרת למה בעצם, באופן אוטומטי ממלאים את האולפנים בגנרלים, אבל לא, לא חושבים, זה בכלל לא... זה בכלל אופציה, כן? להביא מישהו עם לא פחות אמירה, כן? ולא פחות קבלות, אבל עם זווית ראייה אחרת. את חושבת שההחלטות היו אחרות אם היית יושבת ליד שולחן מקבלי ההחלטות? בוודאי. תני לי דוגמה. בואי, ג'טנר, בואי בוא, ניקח משהו קונקרטי. קודם כל, לא הנושא אני... של החטופים. זה לא סביר, ולא ראוי, ולא מכובד, שבצוות שמחליט מה... ניתן או מה לא ניתן לעשות, אין נציגות נשית. כי מה היה אחרת? הרי מביא... לא, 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 אי אפשר היה לשכנע את סינואר לוותר על, ה, על החטופים באופן כזה או אחר, ואי אפשר היה אולי להביא... במה זה היה שונה? קודם כל, אני חושבת שאנחנו כנשים מביאות המון יצירתיות וכיווני מחשבה שלא תמיד נוכחים כשאנחנו לא שם. ואנחנו רואות את זה יום ולילה. רק שיהיה ברור שאני שואלת אותך שאלות לא בגלל שאני לא חושבת שזה נכון, אלא כי אני חושבת שזה ש... בדיוק השאלות ששואלים. השאלות שלך יקרות לליבי, ותודה שאת מאתגרת אותי שוב ושוב. קודם כל, ההבנה של המחיר, איזה מחיר מוכנים לשלם ואיזה מחיר לא מוכנים לשלם. הרי בסופו של דבר זה ההחלטה כמה הנושא הזה חשוב לנו, כמה העיתוי הוא חיוני. וכמה זה זמן שאנחנו צריכים להתגמש יותר ולהיות מספיק יצירתיים כדי לאפשר ל-133 חטופות וחטופים לחזור הביתה. המקום הזה שזה לא קורה, זה בלתי נתפס בשום אופן והבנה, ואני באמת חושבת שאם היו נותנים לנשים להיות שם סביב שולחן ההחלטות, הנושא הזה היה מטופל אחרת. אני אגיד לך, בואי נעשה משהו קונקרטי, בואי נכניס את זה לפסים קונקרטיים, כי הטיעון הזה הוא טיעון ש, שהוא מוכר, אבל התשובה לטיעון הזה אומרת, אוקיי. אבל גם במחיר של סיום המלחמה, גם במחיר של כניעה עכשיו ולהגיד לא השגנו את מטרות המלחמה, יש לא מעט אימהות שכולות שאומרות לא, הילדים שלי נפלו, אנחנו רוצים שנכריע את חמאס פעם אחת. ופעם שנייה אומרים, הנה בדיוק, אז נפגין חולשה, אז נראה שאנחנו, אפשר לשחוט לנו את החברות שלך לתנועה, ואפשר לחטוף לנו אזרחים מהבתים, ואנחנו רק רוצים uh, את השקט ונסגור את העניין ונשאיר את סנוואר לשבת על כיסא באמצע הריסות של חן יונס. זהו שלא, אנחנו לא רק רוצות לסגור את העניין, אנחנו רואות אופק, אנחנו אומרות עסקה, הסכם. ואחר כך הלוואי גם שלום, תהליך. עם, עם, סינואר, עם סינואר? לא, לא עם סנוואר. אז... יש פה מספיק כוחות בתוכנו ובעולם שרוצים ומחפשים את השותפות הזאת של ברית אזורית חזקה ומשמעותית נגד כוחות הרוע האלה, שנמצאים, הנה, ראינו מה יש להם יכולת ל... רק ב... לפני יומיים בלילה, שלא לדבר על... ה... התחמשות האפשרית של כוחות יותר ויותר קיצוניים. אנחנו בדיוק על זה מדברות, זה לא רק בואו נסגור פה את העסקה ונחזור למה שהיה קודם. הטענה המרכזית שלנו, זה שלא מביטים קדימה. לא רואים שכדי לחיות פה, כדי שהילדים של כולנו יוכלו נניח, לחיות... אז נניח את יושבת ליד שולחן מקבלי ההחלטות, בשבעה באוקטובר, אחרי השבעה באוקטובר, כשאת את מרגישה על בשרך את המחיר הכל כך כבד, את אומרת לא יוצאים למלחמה? אני אומרת עסקה, הסכם, שלום. ואני אומרת השלום יכול אולי להיות כרגע אתגר גדול, אבל ברור, ברור שכדי להשיג את הדבר שכולנו רוצים פה, אנחנו חייבים לתת לזרוע המדינית, לזרוע שמדברת ומחפשת פתרונות, כובד משקל שלא היה בו עד הרגע. איך זה ייתכן שלא היה דיון אחד של הקבינט שאמור להחליט על החיים של כולנו ביום שאחרי. יש הצעות שמונחות בטובי המוחות, לא דנים בהן. זה מזכיר לי את הצעת החוק שניסינו לקדם, שכמעט התקדמנו מצוין עד שהממשלה נפלה שוב ושוב. כשקיבלנו את דוח מבקר המדינה אל צוק איתן, האירוע הזה גרם לנו להקים את התנועה. אמרנו, לא יכול להיות שעושים שוב ושוב אותו דבר. וכשבדוח מבקר המדינה היה כתוב לא נדונו חלופות מדיניות, לא סיכוייהן ולא סיכוניהן, אנחנו קראנו והזדעזענו, אמרנו איך יכול להיות למלחמה האומללה ההיא, שהיום כבר אי אפשר להגיד את זה אפילו. לא ייבדקו קודם, אולי, אולי, אולי אפשר לעשות קודם. אנחנו הרי כל גן כן. ילדים בודקות חמש אופציות. איך אפשר שהחיילים שלנו, הילדים של כולנו, יוצאים למלחמה בלי לבחון? וזה עושים עכשיו אותו דבר בתוך המלחמה. הרי נאז? אנחנו רואים בשטח כבר שהתופעות של זה, שאנחנו לא יודעים לאן אנחנו הולכים, החמאס חוזר לכל המקומות שיצאנו. תראי, אני לא רוצה לנהל פה את הדיון הפוליטי סביב החמאס, כי, כי זה ייקח אותנו למקום אחר, ואני מניחה שמי ששומע... אותנו יש לו יש לה ויש לו אולי רצון שננהל את הדיון הזה ואני רוצה דווקא לשאול אותך איך, איך אמר איתן כבל הפרוצדורה איך זה קורה שעדיין בקבינט המלחמה אין אישה אחת בקבינט המדיני ביטחוני יש אישה אחת בממשלה הזאת יש בקושי שרות בצבא זה האלופים שמנהלים את ההצגה מה לא עשינו נכון, ואיך נגרום לשינוי הזה? או שאנחנו שהוא... אפילו לא יכולות לצפות לו בחברה הישראלית, כמו שהיא נראית היום. קודם כל, לצפות אנחנו חייבות, ואני מאמינה שאנחנו צריכות באמת שילוב כוחות. הפודקאסט הזה הוא אחד מהם, יותר ויותר להשמיע את הקול הזה. בואי נדבר עלינו, אנשים. אני רוצה עוד שנייה להגיד בהקשר הזה של השאלות שלך, למה זה לא קורה. אני רואה את זה כחלק, אני מסתכלת על המדינה שלנו כחלק. מהתהליך הקשה כל כך שהמשיחיות, התהליכים הקיצוניים שהשתלטו עלינו, לדעתי באופן שאנחנו חייבים להתנגד אליהם, זה חלק מאותו מהלך. זה מהלך שלא מאפשר לנשים, לאנשים שחושבים קצת אחרת, להיות חלק מהשיח. ואני חושבת שזו המלחמה שלנו כחברה, שאנחנו צריכים להשקיע בה את כל מה שיש לכולנו. כדי להציל אותנו מהאבדון. הכיוון הזה שלא שומעים נשים, לא שומעים קולות ליברליים יותר, דמוקרטיים יותר, זה כיוון שיכול לקחת את כולנו לאבדון. אין זמן, אנחנו רואים לאן זה יכול להידרדר. ומה הנגזרת? הנגזרת היא לחבר כוחות. מה שאנחנו עושות עכשיו, למצוא עוד פרטנרים ועוד פרטנריות ולהשמיע כאזרחיות ואזרחים את הקול הזה באופן כזה שאי אפשר יהיה להתעלם ממנו. יש לנו מודל של נשות ליבריה. בתחילת התנועה נוצר חיבור עם ליימא בוי שהיא זוכת... פרס נובל לשלום, וכל מי שהיה מיואש, פשוט הראינו להם את הסרט על נשות ליבריה. מאות, מאות הקרנות בכל פינה בארץ. אתה רואה כוח של נשים, אתה רואה יכולת של נשים שדואגות באומץ בלתי יתואר לעתיד של זה... הילדים שלהם. יש, ויש עוד דוגמאות בעולם. זאת אני אומרת, אספר לך עוד משהו זאת אומרת, את חושבת שעכשיו שם. יש א', תחושת דחיפות גדולה יותר, וב', את אומרת, המפתח הוא אצל הנשים. כדי לחולל את השינוי? כדי להשפיע. אני אשמח <gum> גם אם נמצא ערוצים אחרים. אני רוצה לספר לך סיפור מ-4 באוקטובר. הגיעה לברך אותנו. שגרירת אירלנד, חלק משגרירות ושגרירים רבים שבאים לחזק אותנו, ועמדה על הבמה ב-4 באוקטובר ואמרה, אתם יודעות למה הסכסוך שלכם עוד לא נגמר? ושלנו באירלנד נגמר, ובדרום אפריקה זה הסכסוכים הגדולים של החצי מאה האחרונה. הוא לא נפטר כי נשים אצלכן לא מעורבות. זה הסוד של אירלנד, זה הסוד של דרום אפריקה. אתן חייבות להשמיע את זה ב-4 באוקטובר. עכשיו, אנחנו, יש מחקרים, יש חוק 1325, יש החלטה של האו"ם, oh. יש מחקרים שאומרים נשים נמצאות סביב שולחן קבלת ההחלטות. גם מגיעים לפתרונות יותר יצירתיים, וגם מצליחים למצוא הסכמים בריק ימה. מחזיקים יותר זמן. אני חושבת שכל אימא יודעת שכשילדים רבים, היא תמיד מוצאת את הדרך. מכאן התסכול הכל כך גדול, מכיוון שהרי אנחנו מסכימות על זה, ואני רואה את זה בעבודה שלי גם ביום-יום. אני רואה גם איך לפעמים דברים שאני אומרת, או חושבת, או אומרת בשיחות רקע, אני יכולה להניח שהגלגלים מאחורה אומרים, טוב, נו. עוד פעם, התפיסה הנאיבית הנשית הזאת, שחושבת שהמזרח התיכון זה שווייץ. אני, אני מבינה על מה את uh, מדברת, אבל uh, בסוף, המצב, לתפיסתי, הולך ומידרדר, הוא לא הולך ומשתפר. אני מסתכלת על, באמת על שולחן מקבלי ההחלטות, זה לא שיש באופק מישהי שתוכל לשבת גם. גם עוד דבר מעניין, משהו במאבק הנשים, את מסתכלת על הנשים הפוליטיקאיות שהובילו מפלגות, ברגע שהן לא מצליחות, הן עוזבות, זאת אומרת, תיקחי למשל את ליברמן ואת דרעי ואת בנימין נתניהו. אלה דמויות, למשל, שנמצאות כבר מעל 25, אם לא 30 שנה בפוליטיקה בכל מיני תצורות, עולות, לא, יורדות, איך אריק שרון אמר? העיקר להישאר על הגלגל. תראי את זהבה גלאון שלא הצליחה ועזבה, ותראי את שלי יחימוביץ' שלא הצליחה ועזבה, ותראי עכשיו את מרב מיכאלי שלא הצליחה ואיתה עזוב. אולי אנחנו גם כנשים מוותרות מהר מדי? אני מסכימה מאוד. אני אספר לך, לפני כמה שנים רצה, אני רצה בכנסת ממקום למקום ואחד הכתבים המוכרים אומרת תגידי כמה כוח יש לך לרוץ אמרתי לו בדיוק הכוח שיש לי אימא שלך לשמור עליך זה כוח שלא נגמר ונכון שהפוליטיקה קשה מאוד ונכון שהאתגרים קשים מאוד אבל אנחנו צריכות את הכוח האזרחי הזה בגלל זה אנחנו חושבות כמה כוח יש לנו כאימהות בביחד שלנו אני חושבת שהשמות החשובים שהזכרת יש משהו גם נורא קשה בבדידות יש משהו שאתה מרגיש באמת אחד מול כולם וזה הכוח שלנו כנשים הביחד שלנו הנה אני מסתכלת עלייך ומרגישה שאנחנו ביחד פה, כי אנחנו יודעות שהיכולת שלנו להשפיע קשורה, חזק. ליכולת שלנו להמשיך בדרך הזאת, ומתי אם לא עכשיו, מתי? אני אומרת לחברות שלי, עשר שנים עבדנו, חלמנו שנשפיע, והנה עכשיו הגיע הרגע שאנחנו חייבות בכל דרך להשמיע את הקול שלנו. וגם אני רוצה להגיד לך שאנחנו עובדים עם מכוני מחקר, יש מחקרים מאוד מאוד עדים, אולי על פניו זה לא נראה. אבל יש יותר מ-50% מהאזרחים שלנו שמבינים שחייבים אופק מדיני, שחייבים ברית, שחייבים לאפשר לפלסטינים באיזשהו אופן לייצר אחריות. מדינה מפורזת, כוחות משותפים, יש כוחות במדינות ערב, יש כוחות במדינות מערב. כולם מבינים שהדבר הזה חייב ללכת לכיוון אחר. תגידי, הסתכלת על הלוחמות, הגיבורות, אנשים שהיו בשדה הקרב, אנשים שנלחמו בשבעה באוקטובר, זה, ו, וסביבה נתפתח השיח של הנה גם הנשים יכולות, אפרופו הדיון שהיינו עדים לו בשישה באוקטובר, לטרלול הפרוגרסיבי ולא... זה מבחינתך uh, המודל הנכון, או שאת אומרת, זה, uh, זה, זה טוב שהן נמצאות שם, אבל זה בדיוק הפוך מהמסר שאני מנסה להוביל? קודם כל, אני לא יודעת מה נכון ולא נכון, אני מאמינה ותומכת, יש לנו, יש לי, לנו יחד. <laughs> שישה ילדים, מתוכם חמש בנות. כולן היו בתפקידים מאוד משמעותיים, כולל מצטייניות ומצטיינים, ואני גאה בהם. אני גאה בהם כי אני חושבת שהם מימשו את מה שניסינו להנחיל בבית שלנו. שיש לך אחריות, אתה עושה תפקיד, תעשה אותו במלוא תשומת הלב. את יודעת, זה מעניין שאת מדברת על עצמך בלשון זכר, יש לך תפקיד, למה לא להגיד יש לך תפקיד? כי אני לא רוצה לפגוע בבן. לא, אבל בכלל, כשאנחנו מדברות על עצמנו בלשון זכר... את צודקת, צודקת, בכמה חברות שלי, אני ניסיתי להשתפר, אני גדלתי בחברה מאוד גברית, אני עבדתי בהייטק בתור מנהלת בחירה שנים רבות, ואת תמיד הייתי בתוך חברה גברית, ועכשיו אני בעשר שנים האחרונות, משפרת את דרכיי, לא מספיק כנראה. אבל ההבנה שקודם כל, קח ברצינות את מה שאתה עושה, אבל אני רוצה להגיד שזה חשוב... קחי ברצינות את מה שאת עושה. חי, יפה <laughs> לך, תודה. וואי, החברות שלי יודו לך. אז אני אגיד, קודם כל, מבחינת הלוחמות, ליבי ליבי איתן עם האימהות שלהם, עם האבות שלהם. Uh, אני חושבת שזה לא מספק. זה לא, לא כי, מספק. כאילו יש פה את הכרטיס כניסה לשוויון דרך זה ש... שוויון, כאילו, אנחנו נהיה כמוכם, והנה ההוכחה שאנחנו יכולות השאלה אם זאת הדרך גם לתיקון בחברה הישראלית. אז אני אגיד שזו כנראה גם הדרך, ואנחנו מציעות מודל אחר, שאומרות, אנחנו מביאות משהו אחר. אנחנו מביאות ממדים שאתם לא דנים בהם. אנחנו מביאות יכולות שאין לכם. אנחנו מביאות משהו שנחוץ. כי חשוב שברגע הכל כך דרמטי של קבלת ההחלטות, יהיו שם עוד קולות. אי אפשר לראות הכל דרך הפריזמה של המלחמה, של הכוח. אני, הרבה פעמים אני נאלצת לספר שעבדתי 39 שנים בתעשיות הביטחוניות, כי האמנתי שנרגיש מספיק חזקים, נוכל באמת להיות... יותר פתוחים לכיוון של הסכם והסכמה עם השותפים שאיתנו פה, אבל לצערי התברר שכמה שהרגשנו יותר חזקים חשבנו שאפשר להתעלם מהבעיות, ולכן היום אני מאמינה שהכוח הזה שלנו של נשים, נשים מכל העולם, יש לנו שותפות מכל יודעת, רחבי אבל, העולם. אבל, אז אני רוצה, ברשותך, גם לשאול איזה ש, שאלה אישית, אחת או שתיים, כי, כי מעניין אותי, אמרת שאת בעצם עבדת מעל 30 שנה בתעשיות הביטחוניות, ועבדת בסביבה מאוד גברית, והיית מהנדסת תוכנה, ובטח בתקופתך עוד היית, היה עוד פחות נשים בתור מהנדסות תוכנה. את, את חושבת שאת אחרת, או התנהלת אחרת, או התנהלת בעולם אחרת של יעל ב... ב... המהנדסת תוכנה ובין יעל, שעכשיו מובילה תנועת שלום. זאת אומרת, שריר... נאלצת להפעיל שרירים אחרים? אז אני אספר לך משהו אולי פיקנטי. אני סיימתי את תפקידי בחברת תעשיית ביטחונית גדולה מאוד, כדירקטור לשיפור תהליכי פיתוח וסינרגיה. תפקיד. זה שם מפוצץ, כן. בדיוק. תפקיד שהגעתי אליו, כי אמרו, רגע, בעצם מה שאת עושה פה, עם כל האנשים החכמים מסביב, את מאפשרת לדברים לקרות. אז בואי תעשי את זה בהיקפים רחבים יותר. וזה היה התפקיד שלי, לראות איך אפשר למצוא פתרונות, איך אפשר לבחון לא רק את הרגע הכל כך נוכחי הרגע שחייבים איזשהו מענה דחוף, אלא לראות לאן זה מתקדם, ומה חיוני ומה חיוני פחות, ומה סדר העדיפויות, ואיזה מימדים נוספים אפשר לתת למאבק שלנו פה לחיות בשקט, כדי להביא את האפקטיביות למקום יותר טוב. זה מה שעשיתי שם. וכשהגעתי, אני חוזרת להצעת החוק, וראיתי איך התקבלו החלטות, ומצחי הנגבי, כולל ש"ס, כולם אמרו, איפה הייתם עד עכשיו? איך יכול להיות שהקבינט מדיני-ביטחוני עוסק רק בביטחון? עשינו מחקר עומק, דיברנו עם יותר מחמישים מומחיות ומומחים מלב העשייה המדינית, ואמרו, איפה הייתם? איך יכול להיות שהדבר הזה, שכל כך נחוץ, פשוט לא קיים? אבל אני אחזיר לך שאלה אחרת, איך זה יכול להיות כשאת עובדת בחברה... ואת נושאת בטייטל ההוא מוכנים לשמוע למה שיש לך לומר ושמים אותך סביב שולחן מקבלי ההחלטות אבל ברגע שאת עוזבת את הטייטל ואת המסגרת של חברה ואת מגיעה מתוקף של מהנדסת תוכנה וקרדנציאלס כאלה והולכת להיות פעילת שלום אז מפסיקים להקשיב לך ומפסיקים להזמין אותך ומפסיקים להתייחס ברצונות למה שאת אומרת ואני מניחה שאת יודעת לפעמים בטח מאחורי הגב אומרים טוב טוב כן. הרחם אני, המדבר. כן, אז אני אגיד ככה. קודם כל, הרחם מדבר, וטוב שכך, טוב שנקשיב לו. אני אגיד, אני לא רוצה להתייחס לממשלה הנוכחית, כי בעיניי זו סיטואציה קיצונית ובלתי מתפסת. אבל הרגשת את הפער הזה, איך ביום אחד מקבלים את מה שאומרת, ויום אחר כך כבר לא רוצים לתת לך את המקום סביב השולחן? אני אגיד שככה, אנחנו לאורך השנים. כל שבוע, פעם, פעמיים, שלוש, במפגשים עם מקבלי ההחלטות. ומקבלות תמיכה, יש לנו פרסומים מאוד משמעותיים שקיבלנו מתוך הכרה בחשיבות שלנו. לצערי החיוך שלך במקומו כי לא ממש הצלחנו להשפיע, אבל אני חושבת שזה גם חלק מהמסר שלנו, אנחנו מדברות עם אנשים שבדרך כלל לא נוהגים לדבר עם נשים שבוודאי עושות שלום ומצליחות לפתוח לבבות ולחבר חיבורים. העת הזו זה לא עת שאפשר בכלל להתייחס אליה במובנים האלה אבל עד הממשלה האחרונה היה לנו חיבורים ויכולת להשפיע שנבנתה. לא הצלחנו, אבל את אותה יכולת, המקום הזה של לדבר עם אנשים ולאפשר להם את הכיוון שאומר, יש פה עוד דברים לעשות חוץ מללכת עוד יותר בכוח. המקום הזה זה קול שחייב להישמע, ואני אגיד לך שיש כל כך הרבה גברים שתומכים בנו, גם הגבר האישי שלי. כולם, אומרים, אתם חייבות להיות שם, ואני אגיד שאני גם מאמינה שלרבים מתוך הגברים, באיזשהו מקום יש את הקול הנשי הזה. אם אנחנו ניתן לו לגיטימציה, אם אנחנו ננכיח אותו, אם אנחנו נאפשר גם להם לצאת מהמקום הזה ש, שצריכים לנצח וצריכים לתת יותר כוח, מה שלא נתנו עד, עד עכשיו. מה שאת אומרת לי בעצם, זה שהפוך, דנה, הפוך. ההבנה שלך במסלול הארוך שעשית ולא יכולנו לזכור את כל הדרך הארוכה זה ש... רק אם נשים את הקול הנשי בחזית, לא ננסה להתחפש ולא ננסה למצוא מישהו שישב לידינו, גבר שייתן לנו את המעטה, רק אז באמת, מכיוון שהוא יהיה קול אותנטי ואמיתי, הוא בסוף ינצח ויקבל את המקום שלו. זאת בעצם התובנה, אם אני מבינה מה את אומרת. אני מבינה היטב, אני רק לא אוהבת להשתמש ברק. אני מאמינה בגם וגם וגם. גם בגם. וגם, ברור. זה גם הקול במי... הזה וגם קולות לא, לא, אבל... אחרים. אבל... כי אנחנו הורים, בסוף רוצות לראות איך, איך נעשה פה, איך יתחולל פה השינוי. את אומרת, לא, לא לחשוב במונחים של... נמהל את הקול הנשי, אלא שהקול הנשי, ההבנה שלך, הוא זה שיוביל אל השינוי. לא לבוא בדרך אחרת, אלא רק בזכות הקול הנשי. תראי, לקראת סיום, אמרת לי שאת, יש לך פה על השולחן ספר אחד שנמצא איתך תמיד בתיק. טוב. <laughs> אני ראיתי מאוד מאוד מקרוב את מחיר המלחמות. הייתי בת 12, אחי הבכור ישי רון, סגן ישי רון, נהרג בעוד מלחמה שאפשר היה למנוע. הוא היה מאוד אמיץ, הוא הציל שם את המוצב, הוא קיבל על זה אות המופת, אבל הכאב שהמשפחה נושאת זה כאב שאין מילים שיכולות לתאר. ואני ראיתי את אימא שלי פשוט מתה מצער. וכל פעם כשאני פוגשת עוד שכול, אני יודעת שאימהות יכולות למות מצער. ומה שקרה אחרי שהיא נפטרה, אנחנו מצאנו מעטפה חומה של מילים שהיא כתבה. שירים. שירים, גם פרוזה, הרבה דברים שנגעו מאוד בליבנו, לא ידענו עליהם. ומה שהיה כתוב על המעטפה, תקוות ומשברי לב, והיה מחוק וכתוב משברי לב ותקוות. וזה הכוח שלי, כל פעם כשאני קצת מתעייפת או קצת מתייאשת, מתוך משברי הלב הזה, שכולנו חווים עכשיו בעוצמות כל כך כל כך קשות, גם אנחנו וגם הפלסטינים. מתוך משברי הלב האלה אנחנו חייבים לצעוד לעבר תקווה, זו אחריות שלנו כנשים, כגברים. הכוח הזה שצריך להוביל את העשייה שלנו, שצריך לתת לנו את ההבנה וסכסוכים גדולים ומרים יותר משלנו, בלי להשוות, נפטרו. יש כן. דוגמאות שאנשים הצליחו לתת למקום הזה, המקום של הדרך שמאמינה... במחויבות הזאת לשנות את העולם. גם אנחנו יכולות. אז אני יכולה בהחלט להבין למה אין שום דבר ושום כוח שיעצור אותך. את מצטטת אותי, אני אומרת, <laughs> אין כוח <laughs> בעולם שיעצור אמהות מלשמור על הילדים שלהם. <laughs> דוקטור יעל אדמי, תודה רבה. ושוב ברכות על הזכייה במעמד הכל כך חשוב הזה, אחת מ-12 הנשים המשפיעות על פי המגזין טיים לשנת 2024.